אז התחלנו להכיר את הפוסטמן. באמצעות הפוסטמן אנחנו יכולים לבדוק ממשקי ווב. אמרנו שכל עולם הווב, האינטרנט, מבוסס על ממשקים. אנחנו מעבירים ממשקים מהקליינט, הבראוזרים של המשתמשים, לשרת ומבקשים מידע או מבקשים לעשות משהו בשרת. אני רוצה להתייחס בסרטון הקרוב לנושא של ההבנה של הביזנס או ההבנה העסקית של התהליך שאותו אנחנו רוצים לממש באמצעות הפוסטמן. אז כשאנחנו מדברים על בדיקות API, אנחנו צריכים להבין שמאחורי הריקווסטים שאנחנו שולחים, מסתתרת איזשהו היגיון עסקי, איזושהי מערכת שעובדת בצורה מסוימת, ואותה אנחנו רוצים לבדוק באמצעות הממשקים. אז בואו ניקח את האתר הזה שמדמה לנו אתר backend שאנחנו יכולים לשלוח לו דרך הפוסטמן, ריקווסטים Requestים, שאיתות ולבצע דברים. לדוגמה, האתר הזה, simple, grocery, store, API, מדמה אתר backend, אתר של דאטה, של נתונים, למוצרים בחנות מכולת וירטואלית, אינטרנטית. כולנו מכירים חנויות כאלה, כגון סופרסל, רמי לוי וכדומה. אז האתר הזה מדמה את המערכת, אבל מתחום ה-API ולא... כמו שאנחנו משתמשים בהם כמשתמשי קצה שמשתמשים בגוי, בגרפיקל יוזר אינטרפייס. אז לדוגמה, יש לנו את החלק הזה שבאמצעותו נסביר על כל מיני סוגי בקשות שאנחנו יכולים לשלוח לבקן. אז יש לנו את הקארט. cartart המשמעות שלה זה עגלת, עגלת קניות. היא אה, אובייקט בדאטאבייס, בדאטאבייס של השרת, שאנחנו יכולים לבצע עליו כמה פעולות או כמה סוגים של פעולות. אז בואו נחשוב איזה סוג של פעולות. אז עגלת הקניות, אני יכול קודם כל לבקש מידע עליה, אני יכול לבקש את ה-ID שלה. כשאני יודע שיש עגלת קניות, אני יכול uh, לבקש מידע או נתונים על העגלה הזאת. אני יכול לבקש, אם יש לי את הנתונים של העגלה, אני יכול לבקש את ה-items שיש בעגלה. כלומר, אם ביצעתי קניות, הכנסתי מוצרים לעגלת הקניות הווירטואלית שלי, אז אני יכול לבדוק את התוכן שלהם, מה הם מכילים, את הכמויות, אז אני רואה פה עוד סוג של בקשה. בקשה צפייה. לעומת זאת, אם אני רוצה לייצר עגלת קניות